חוץ מלמעלה. יש? חייב. על הרצפה? תראה את הגז. לאטה, פיתמה, לאטה. אתה מרגיש שאתה לא יכול לעזור, איזה דבר זה, ענק. אדם, אחרי זה אני ואתה עם השיטה שלך. אני עושה את הנסיעות. בסדר, אפשר? למה היינו יכול? תעשור. הולך, הייתי רק בתי הבננות, הייתי אומר לה, בתפוס את הבננות, בצלת. רגע, תביא, יש סוללה? אפשר לצבור? לא. תביא לעוד פיסה. אתה רוצה להרוג אותי עכשיו? הופה! התחלת להזיק אותו? אני התחלתי לעמוד על הצד יותר, כאילו, לא אתה יודע. אצלי יש שלומו של מוחלט. עומדים ככה, תראה, אתה צריך ככה. כן, זהו, אני עכשיו מתחיל ככה. ככה, אתה עושה סיבוב. ככה זה יותר קל. יותר קל להגיד את זה, אתה יודע. לא יותר קל לי. אתה שולח אותו קדימה ומסתובב. יש אין לך אלוהים זה משהו אחד, יאללה, תהפוך לנו אותו. אתה יכול להפוך אותו פתאום? יכול. אני מפחד. הוא מפחד עליו קצת. לא, תעשה רול כזה. הוא יכול רול? אז את זה תעשה, למעלה, אבל גבוה. רק שאני ואתה נראה. תהיה בטוח שהוא לא יעשה רול נמוך. לא, הוא משוגע, זה הוא יכול גם... אני... מה? מאבד אותו. עכשיו כנראה... לא, אז תעזור. אין מספיק בטריה. אז לא.